שלום, אני עידו ביסטרי, בעלים של AI עידו, הדרכות וייעוץ. אני מדריך ויועץ בתחום הבינה המלאכותית עם ניסיון של יותר מ-25 שנים בפיתוח ותשתיות תוכנה. אז היום אני אדבר איתכם על הכלי שכתבתי, ה-GPT שכתבתי, שקוראים לו עידו קוד רזולבר. זה GPT שנועד בעיקרון לעזור למפתחים. הכלי הזה יודע לקבל בעיית קוד ולנתח אותה ולתת לה פתרון בפיתוח. בעצם בעיות הקוד מגיעות מהעולם הזה של אתרי המבחנים. יש אתרים שקוראים ליטקוד למשל, או קוד וורס וכדומה. זה ז'אנר של אתרים שיש להם רשימה מכובדת של בעיות קוד, והם בעצם פונים למפתחים שרוצים לפתח קוד בצורה יותר טובה, ונותנים להם את הבעיות האלה. מפתחים מצידם פותרים את הבעיות ומקבלים ציון גם על זמן העבודה, גם על איכות הקוד, על צורת הפתרון. בסופו של דבר מפתחים נשאלים ברעיונות עבודה על סמך פתרון של קוד מהאתרים האלה. אז עוד חשיבות בכלי שהוא בעצם נותן למפתחים את נקודת הראייה של איך מראיינים מסתכלים עליהם. הכלי גם יודע לפתור את הקוד שנמצא באתרים האלה, אבל הוא גם יודע לנתח את הבעיה ויודע לתת את הגישה הנכונה ולהסביר למה הוא נקט בגישה זו או אחרת. ובסופו של דבר, מעבר לזה שהוא נותן פתרון בקוד, הוא גם נותן פתרון בציון קומפלקסיטי. הציון הזה זה ציון זה בעצם, השאלה על הקומפלקסיטי זאת שאלה שגם מראיינים שואלים אותה הרבה, כי בעצם הקומפלקסיטי, ציון הסיבוכיות של הקוד, ייתן לנו איזשהו אינדיקטור לגבי המשך השימוש בקוד. כי הציון הזה הוא מסתכל על שני אספקטים מרכזיים. מהירות הקוד כשהוא ירוץ בזמן ריצה, מה מהירות הפתרון, ומצד שני, כמות הזיכרון שהקוד יצרוך בזמן ריצה. כי כשאנחנו מדברים על אתרים גדולים שרוצים להריץ קוד מסוים כמה וכמה פעמים באינטרוולים מאוד מאוד קצרים, אז הם גם צריכים שהמוצר הזה ירוץ מאוד מהר, וגם הם צריכים שזה לא יגזול יותר מדי משאבים מהמחשב ושהוא לא יקרוס תוך כדי ריצה. עכשיו נפנה להדגמת המוצר, להדגמת ה-GPT שכתבתי. אז כדי להשתמש בעידו קוד רזולבר, יש 3 דרכים עיקריות. קודם כל, אם עדיין לא השתמשתם בו אף פעם, אז צריך לחפש אותו בחנות ה-GPTs, חנות האקספרטים, ובעצם נכנסים לחנות על ידי לחיצה על GPTs, ופה מחפשים. מה מחפשים? עידו קוד רזולבר. שורת החיפוש תמצא את ה-GPT שחיפשנו די מהר. וברגע שנרשום סטארט צ'אט הוא יאפשר להתחיל שיחה איתו. ברגע שעשינו את הדבר הזה הוא גם מוסיף אותו לצד שמאל של העבודה שלנו, סיידבר מה שנקרא, ואז נוכל להשתמש בו בצורה מהירה מכאן. נוצר כסימניה פה להתחלת צ'אט. אז הדבר הבא זה להתחיל פה צ'אט רגיל. זאת אומרת, אם אנחנו עושים ניו צ'אט והולכים לכאן, אז אנחנו יכולים להתחיל את הצ'אט כאן, כבר לא צריך לחפש אותו בחנות האפליקציות. עוד דרך מאוד יעילה זה להשתמש בשטרודל. כשאתה באמצע צ'אט ואפילו עושה משהו אחר ורוצה לפנות לאיזה אקספרט, מה שאתה עושה תוך כדי הצ'אט, נגיד זה סתם, זה צ'אט שאני שאלתי אותו מה מזג האוויר, מה מצב הרוח. סתם אני שאלתי שאלה את ה-GPT הרנדומלי כאן באזור, מה מצב הרוח. אפילו כתבתי עם טעות טיב. כאן, אחרי שרשמתי לו שאלה, אנחנו כבר באמצע השיחה. אנחנו לא צריכים לצאת מהשיחה כדי להשתמש ב-GPT. מה שאנחנו צריכים לעשות זה לעשות שטרודל, ואז אנחנו יכולים לרשום את השם של ה-GPT, עידו קוד, בעברית, שטרודל, עידו קוד רזולבר. הוא כבר יודע לחפש את הקוד רזולבר מתוך הרשימה. עידו קוד רזולבר. הנה, יש אותו. וברגע שבחרנו אותו, גם מראה שיש לנו את האייקון הזה שהוא מאשר בעצם שבחרנו את ה-GPT הנכון.
ברגע שיש לנו את ה-GPT הנכון כבר בחור, אנחנו נתחיל לעבוד. אז מה שהוא נותן בעצם מענה לאתרי הקוד, אז הנה אני פותח פה את האתר LeetCode, שזה אתר שהוא מלא בבעיות קוד. אני ניגש לפרובלמס. לאתרי הקוד, יש, כמו שאמרתי, זה אתרים עם מעלה מעגלי בעיות של קוד, ויש להם גם מאגרים של איזה חברות שואלות את איזה ברעיונות עבודה. אבל מה שהכי חשוב, שאני רציתי להראות, זה להראות איך אנחנו פותרים קוד. אז יש לכם פה הרבה ויים ירוקים שאני כבר פתרתי, או שפתרתי לבד, או שפתרתי עם הכלי רק כדי לבדוק אותו. אז נבחר אחד שהוא נחשב להארד, ו-longest valid parenthesis, זה תרגיל. התרגיל אומר, אנחנו רוצים לבדוק, הנה זה תרגיל מאוד קצר, בעצם הוא רוצה, אני מאמין לפי השם, רוצים לבדוק בתוך סטרינג ארוך, מהם הסוגריים, מה המרחק הכי גדול בין סוגריים, כנראה. בכל מקרה, יש לנו את כותרת השאלה, את הבעיה, דוגמאות לפתרונות, וקונסטרנט שזה בעצם הכבלים, מה שכובל אותנו מבחינת הפתרון. אנחנו צריכים תמיד לדעת שיש לנו קונסטרנט, שבמסגרת הקונסטרנט הזה צריך לפתור את הבעיה. אז אפשר לעשות copy, paste, לתוך ה-GPT, אבל אפשר גם לצלם את התרגיל. אני יכול לעשות כזה print screen, לצלם, ואז אני אצלם את כל החתיכות של התרגיל, כי אני רוצה שהוא ידע לאבד את כל הדוגמאות, כדי שיהיו לו כמה שיותר נתונים, כמה שיותר מושג לגבי הפתרון של הקוד. אז הנה הפתרון וגם הקונסטרנטס. ועוד דבר שאני רוצה לצלם, שהוא חשוב מאוד, זה את השבלונה של הפתרון. בסופו של דבר, כשהמפתח מציג פתרון לאתר, אז צריך להציג את הפתרון באינטרפייס מסוים, או בתצורה מסוימת, כדי שהאתר יוכל לבדוק את הפתרון. כמו שאתם רואים, יש פה 3 קייסים, שהם קייסים לבדיקה שלנו כמפתחים. לאתר יש עשרות, אם לא מאות, ואולי אלפים של טסטים, שהם מריצים על הפתרון אחרי שהפתרון מוגש, וכדי שאפשר יהיה להריץ את הטסטים, הפתרון חייב להיות עם אותו אינטרפייס או באותה תצורה של ההגשה. דרך אגב, לא חייבים להגיש בפייתון, יש כאן הרבה שפות שאפשר להגיש בהן. אני פשוט יותר חזק בפייתון, אז אני פונה לפייתון. גם הכלי כתוב ואומן באמצעות פייתון. אני מאמין שהוא ייתן תשובה טובה גם בג'אווה, אבל לא יצא לי לבדוק את זה הרבה. אני חושב, אולי נתן לי פעם אחת בדיקה בג'אווה שהצליחה, אני לא יכול אבל להתחייב על איכות הפתרון בג'אווה. אני מאמין שכן הוא ייתן פתרון טוב בג'אווה, כי בסופו של דבר, קוד זה קוד זה קוד. הוא צריך לדעת את הבעיה, וברגע שהוא יבין את הבעיה, הוא יודע לפתור אותה. אז יש לנו 3 צילומים. צילום אחד זה הצילום שמספר לנו על החלק הראשון של הבעיה. הצילום השני על המשך הבעיה עם הקונסטרנטס. הצילום השלישי הוא הצילום של השבלונה. מה שנשאר לנו לעשות זה ללחוץ על Enter. עכשיו הכלי, ה-GPT שכתבתי, מתחיל לנתח את הבעיה. הוא אומר, הנה, שלב אחד בניתוח הבעיה. בעצם נתתי לו הרבה שלבים בניתוח בעיה, בהיכרות שלי עם עולם התוכנה, אז בעצם נתתי לו כמה וכמה פרומפטים וכמה כיוונים, כדי לדעת לענות נכון על השאלה הזאת. אז כאן הוא מנתח את הבעיה, הוא מנתח את הדוגמאות שהוא קיבל כדי להבין מה נכון, מה לא נכון, ואז הוא אומר, הוא שואל כל מיני שאלות שאני שאלתי אותו, לגבי איזו בעיה זאת, מאיזה ז'אנר של בעיות הבעיה הזאת קיימת. אז הוא אומר, אוקיי, הבעיה הזאת באמת קיימת, היא בעיה של דינמיק פרוגרמינג קלאסית. למה? כי היא מתאימה למספר פתרונות שהם כן מעולם הדינמיק פרוגרמינג. אז הוא נותן גם את הפתרונות שהוא מספק לפתרון הבעיה, הפתרונות שעל פיהם יבנה אלגוריתם הפתרון, ואת הפתרון שהוא נבחר, הוא גם מסביר למה הוא בחר את הפתרון הזה, ואת הלוגיקה של הפתרון, וכמובן יש לנו את השבלונה, אתם זוכרים? השבלונה הזאת שאומרת לו שהוא חייב לפתור לפיה, אחרת אי אפשר יהיה להריץ את הטסטים. אז אנחנו נעשה קופי לפתרון, אני כרגע לא אזכור את הפתרון, כי מעניין אותי להציג את התרגיל, ולא מעניין אותי לפתור פתרונות בשידור חי. וגם יש את ניתוח הסיבוכיות, מה שאמרתי, הניתוח הסיבוכיות נותן למפתח את האיכות, את הציון המשאבים
של שימוש בקוד. הנה, אפילו הוא אומר אפשר גם לנמש את זה עם 2 סריקות, רק שעם 2 סריקות הניתוח הסיבוכיות היא יותר גרוע. אפשר גם להגיד לו, אני רוצה פתרון בג'אווה. בואו נראה אם הוא ייתן לי. כן, הנה מימוש של הפתרון בג'אווה. אותו תרגיל, פתרון דומה, רק בג'אווה. האלגוריתם זה אלגוריתם. פתרון מתאים לאלגוריתם. עכשיו מה שאני אעשה, אני אקח את הפתרון שעשיתי לו קודם קופי, ואדביק אותו כאן, ואריץ אותו. והפתרון יתקבל. זה אומר שהפתרון טוב. הוא יתקבל בשלושת הבדיקות שהיו נתונים לנו כמפתחים. עכשיו אנחנו אומרים סאבמיט. בסאבמיט, מה שקורה, האתר לוקח את הפתרון ובודק אותו על כל הבעיות, הטסטים שקיימים באתר. זה הרבה יותר מהטסטים שאנחנו רואים פה. הוא אומר שמבחינת זיכרון, אנחנו מנצחים, אנחנו ב-50% של הפתרונות, מבחינת שימוש בזיכרון. מבחינת זמן ריצה זה 60, אנחנו מנצחים 60% מהפתרונות שקיימים באתר. אבל זה עובר וזה מעביר וזה גם פתרון טוב. ולא רק שזה פתרון טוב, היו כבר פעמים שהרצתי, והכלי נתן לי ציונים הרבה יותר טובים, ב-17% הראשונים, מבחינת השימוש בזיכרון, גם כן בהכי פחות זיכרון. הכלי פוגע, אני בהחלט ממליץ עליו בלב שלם, והוא גם מלמד שזה הכי חשוב, זה יותר חשוב מכל דבר אחר. תודה שצפיתם בכלי, ב-GPT שכתבתי, אני מאוד נהניתי להגיש אותו. אשמח אם תנסו להשתמש בו, המפתחים שביניכם בייחוד. אשמח למשוב, אם הצלחתם, תנו בלייק. אני אשמח, ואם לא הצלחתם, אז אשמח ואודה לכם אם תרשמו איפה נפלתם, כדי שאטייב את ה-GPT. אם אתם מנסים שפות חדשות ולא מצליחים, אתם יכולים לשלוח לי גם כן את השפות שניסיתם, אני אנסה לבדוק למה. ועל כל שאלה בתחום הבינה המלאכותית והטכנולוגיות, אשמח לתת מענה. עידו ביסטרי, עידו. תודה ולהתראות.